שלום לכולם, קוראים לי רורי, והיום אנחנו הולכים לשחק בטנקי אונליין בגרסה החדשה של הקליינט, שזה פה, מגניב ממש, אהבתי. בואו, יש לי פרמיום? איזה יופי. נראה לי. טוב, בסדר. בואו נראה מה זה נותן, טיפה נראה את הגארג'. איזה אנימציות. המוזיקה סוף סוף. ניתן טיפה הרבה זמן. תראו את זה. מגניב, איזה יופי, יש לי פה טנק באמצע, יש לי פה את אלה שאני יכול פשוט לקנות, וייי. יש גם קיצורים הקשים, אופה, תראו אותם, פרוטקשן שלנו. הרבה דברים מעניינים, צבע. בואו נשים אותו בסטאר. יש לי צבעים בסטאר, מגניב, אהבתי. בגלל שהיום הלווין, טוב, לא היום, היה, לפני כמה ימים. אתמול, שם. אנחנו נשחק במפה של הלווין. אם אתם רוצים שאני אעבור על הקליינט ועל כל הדברים החדשים שנוספו פה, רק תגידו. ואנחנו נשחק היום בהלווין הזה שמסתובב כאן. בואו נראה את זה. יש לנו את הטעינה למעלה, שזה מגניב. אהבתי, זה אומר שאנחנו יכולים ללכת בגארג' לראות מישנס וזה. הוא עדיין נטען שם למעלה, ווואלה, אנחנו נכנסים לקרב. אהבתי את הטעינה, היא נורמלית יותר. Never share your account password. לעולם אל תיתנו את הסיסמה. לאף אחד. אתם תאבדו את היוזר. מה הוא מתחיל לספור מחדש בצד? היי, hunt time! תראו אותנו. איפה היי, יש לי טנק. איזה כיף, תראו איזה גרפיקה מוזרה. רגע, אני עם הדאבל הזה? כן, אני עם הדאבל. טיפה לאגי. זה כולם על כולם. אוקיי. הופה, תראו את הרקטה הזאת שנפלה. וואו. מדהים. פשוט מדהים. בזבזתי עליו אובר דרייב שלם. וואו, כמה... תראו כמה. כל המפה מלאה רק בכאלה. וואו, אהבתי את ה... האנימציות מעניינות. קצת לאגי, קצת הרבה לאגי. הפלאש רץ אצלי הרבה יותר טוב מ-HTML. כי הוא בבראוזר נפרד ועוד כמה דברים שאני יכול להמציא לי. וואו. מדהים. אני עדיין איכשהו חי. כבר לא. גארג' עובד? גארג' לא עובד, לא. גארג' כן עובד. כשאני מקווה שהוא לא ייתן לי פה שנים עכשיו. כן. אני רוצה ממש להעיף את ה... דופלט. הוא מעצבן אותי. הוא מפריע לי לשחק. בואו נשים את זה. אני רוצה לראות איך זה ילך. פשוט התעלמתי ממנו. שם לי מוקש. התחלפתי. אוקיי. בסדר. גיני. בואו נראה איך זה יעבוד עכשיו. כן, זה ניתן, אבל יש לי מגזין יותר טוב. כן, הכפול כבר נהיה ממש חלש פה לאחרונה. וזה הרבה יותר משתלם לי. הרבה יותר. מחסנית גדולה. אבל תראו את המשחק, הוא נראה ממש מוזר. בואנה, חזרתי להיות טוב. סתם, הרגתי שני טנקים. זהו, אני טוב, אני מעולה. הגאוס הזה, מחרפן אותי, הקיום שלו. אני יודע איפה זה. לא. הנה זה. באם. מדהים. FPS חזר לנורמליות. יש לנו גם ג'אגרנאוט. בכלל, מה עוד אני יכול לבקש? חלש. אתה חזק. אתה ממש חזק. FPS יורד כמו לא יודע מה. תקשיב, זה לא משהו לא. לא. אני לא טוב בזה. בכלל. בלתפוס גולדים, אל תדברו איתי. לתפוס גולדים אני לא יודע. זה שלפעמים בחיים שלי תפסתי לא אומר שאני יודע לעשות זה.
אני עדיין לא למדתי איך עושים זה נורמלי. יש לי שיפט. מדהים. אני לא יכול להתרגל לסימנים האלה. הם מוזרים לי. הם מוזרים לי ממש. טאב, וואו. וואו. מראים לי גם את כל מי שיש לו את הזה נגדי. מדהים. אני רוצה לבזבז את זה על... לא. אוקיי. הההה. הנה אתה ג'אגרנאוט. בואו אלינו ג'אגרנאוט. קח אותנו לג'אגרנאוט. לא. זה יכול לעבוד. בסדר, נעשה שוב, נעשה שוב. בא לי לעשות את הג'אגרנאוט, אתם יודעים, לא הייתי הרבה פעמים בחיים שלי, אז... בוא נעס, מוקי הזה חזק. והוא שיגע לי את המוח, כמה אפשר? טוב, יש לנו אחד כזה. אנחנו רק צריכים למצוא את הג'אגרנאוט. מה? קרב נגמר. הנה אני! קילבורד. זה מקום נוראי. טוב, אני לא בפרמיום מסתבר. או, מראה לי את הניקוד. יופי. כאילו לא ידעתי. מחפש לי עוד קרב. יופי לנו. תוסיף אותי לחברים, חופשי, אני מאשר עכשיו את כולם, יש לי מלא מקום, כי פיניתי די הרבה. רורי 1212, R-O-R-Y 1212. דרך אגב, סתם שתדעו, כל פעם שאני מעלה משהו אחר שהוא לא טנקי, זה בגלל סיבה מאוד פשוטה, אתם רציתם את זה יותר, לא אני בחרתי את זה, אתם רציתם את זה יותר. אז אני מבין שאתם רוצים טנקי, אבל אתם רוצים משחקים אחרים יותר. איך אני בודק את זה? כל סרטון אני אומר כמה לייקים צריך להגיע בשביל שאני אצלם את הסרטון הבא. אתם מגיעים לשם יותר טוב מאשר בטנקי. ברצינות. אז אם אתם רוצים שאני אצלם טנקי, תגיעו ל-60 לייקים ואני ישר אצלם את הסרטון הבא. זה הולך על ידי אחוזים, כלומר אם... וואו, יש פה גולד. אם ביקשתי 50 לייקים לסרטון אחד ו-40 לייקים לסרטון אחר ולאחד מהם הגעתם יותר ממחצית ואחד מהם לא, אני אלך על יותר ממחצית מהמבוקש. משהו כזה, זה סתם מסובך. כאילו, אם לסרטון אחד חסרים שני לייקים לאחד מהם אחד ו... נורא. נורא טוב. אם בסרטון אחד חסר שתי לייקים, בסרטון האחר חסרים אחד לייקים, אבל בסרטון האחד זה פחות מ-50% ובשני זה יותר, אז כאילו... אני אבחרת יותר. אתם צריכים להגיע לאחוז הרבה יותר גבוה פה. אז יאללה, לייקים. רק לפי זה אני יודע שאתם רוצים לראות סרטונים, באמת, רק לפי זה. זה האינדיקטור היחיד שיש לי. צפיות לא אומר לי כלום, זה אנשים שצפו, זה לא אומר שהם אהבו את מה שהם ראו, לא אומר כלום. לייקים. לייק, ואני יודע שצריך. בסרטון הקודם הגעתם ל-37 לייקים, והייתם אמורים 55, אני מצלם את זה לא בגלל שהגענו לכמות לייקים טובה, אלא בגלל שהגיע הלווין, ואני ממש רוצה לצלם במפה הזאת. זאת כל הסיבה. בוא'נה, אני מכסח את הצורה במכה. איך אני עכשיו נזכר בימים שהייתי רמה ממש ממש נמוכה? בוא'נה, שניים, מדהים, אני אוהב את זה. הייתי ממש נמוכה וראיתי הנטר, לא הנטר, וואספ, מה אלה? וואספ, M4 או 3. אמרתי, די, אלה חזקים רצח. אז, not anymore. תקשיבו, אני גרוע בכולם על כולם. אני לא שיחקתי טנקי איזה מלא זמן, ווואו, איך שאני לא בכושר, אבל ברמה מוגזמת. אני שמח כאן שייתן לי הכוח.
כמה חיים נשארו לך? כמה? נורא, יש לו המון חיים. כאילו יש לי סיכוי להרוג אותו, אבל כזה נמוך. לא, אל תהיה מפגר. די, די, אני לא תוקף אותך, עזוב. כן, זה אותו אני. משהו בורח. אני יודע שאני חזק ושאני אקסח אותה צורה. לא. לא. הוא חזק רצח. זה קשה. זה באמת קשה. אני בכלל לא מנסה לתפוס גולדים, זה לא... אני לא... אני לא. זה לא אני לתפוס גולדים, אני לא טוב בזה. אבל מה אני אעשה? יאללה, בשבילכם. יאללה, בשבילכם. בשבילכם אני אנסה לתפוס גולד, קדימה. נו, אורי, אתה יכול? בוא נע. אני אקסח לך את הצורה על מה שעשי עכשיו. קשוח, קשוח. והמשחק טיפה לאגי, לא נוח, לא נוח בכלל. בסדר, יש לי שיפט נגד הג'אגר, קדימה. או, אני אתפוס איזה גולד. כן, לא, אין לי סיכוי. הג'אגר שונא אותי, סתם לא רק כל אחד. יאללה חבר'ה, 55 לייקים. לא אמרתי, 60. 60 לייקים, קדימה. קטן עליכם, באמת. המון מבקשים, ולא יודע מי מכם שם לייק, אבל שימו, זה באמת האינדיקציה שלי לדעת שאתם רוצים עוד. אני, אין לי עוד דרך. ברצינות, אין לי עוד דרך. הג'אגר שם מתביית לו למעלה, אני לא יכול, אני אקסח. אני אקסח אותו, לא, לא, אל תהרוג אותי, אל תהרוג אותי, אנחנו פה בשלום, עזוב. מפגר. למה אתה מגיע בי? טוב, זה היה מעניין, לשחק עם הקליינט החדש, זה כל המודים דרך אגב. זה כל המודים. כן, נתראה בסרטון הבא, ואם אתם רוצים עוד סרטון, בכיף. בכיף, אני רק בכיף. יש סקר קהל למטה, אם אתם רוצים, אני פעם בשם תוצאות. מאיפה הצופים שלי, איזה ערים, מה הגילאים, דברים כאלה, אז מתחת לסרטון. סקר קהל, כנסו, אני אשמח לדעת. זהו, קוראים לי רורי, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. ואין לי פרימיום, צריך לקנות אותו. אמר שם פרימיום והוא לא שם, זה עצוב. בסדר. סתם סתם מבחינת כמות לייקים זאת אחלה סדרה. מבחינת הדרישה טיפה פחות. אבל אתם עומדים בזה, אתם עומדים בזה, ואני אצלם עוד סרטונים. נתראה בסרטון הבא, קוראים לי רורי, ותרשמו הצעות, מה שבא לכם, הכל. מה אתם רוצים לראות, כל דבר. אולי אפילו סטרים? אתם רוצים אחד כזה? לא יודע. כן, לא. יאללה ביי.